טוב, שאלה 4, אומרים לי מנקודה A, הנה אני רואה A, יוצא ישר המשיק בנקודה B, זה משיק, למעגל שמרכזו O, אוקיי. כבר לי ברור שרדיוס מעונך למשיק בנקודת ההשקה, אז זה אני יודע שיהיה 90 מעלות אם אני אצטרך. אחר כך אומרים לי הקטע AO חותך את המעגל בנקודה D, AO חותך ב-D, אוקיי. ובאלף מבקשים ממני להוכיח שזווית BOD זו גדולה פי 2 מזווית ABD זו. בסדר? אז קודם כל אני אגדיל טיפ את העת. אפשר תמיד את הזווית הקטנה, אני אוהב נניח לסמן ב-X. אז זו X, נכון? עכשיו מה שאני יודע זה שיש לי כאן בעצם זווית בין משיק למיתר. מה המשפט אומר? זווית בין משיק למיתר מה? שווה לזווית ההיקפית הנשענת על המיתר מהצד השני. אבל אין לי פה זווית היקפית שנשענת על המיתר. אז מה שאפשר לעשות זה טכנית, אפשר קודם כל את זה אולי קצת להאריך, ואז את זה ככה, ואז הנה זו הזווית ההיקפית. נכון? A, B, C, D, E, נניח שזה יהיה F, בסדר? ואז אני יודע שאם זאת היא X, אז גם זו X. עכשיו אני רואה שזו בכלל הזווית השנייה שביקשו, היא זווית מרכזית שנשענת על BD. אז מה אנחנו יודעים על זווית מרכזית מול היקפית? זאת פי 2 מזו, אז זה יהיה 2X. הסכימה איתי עד כאן? עכשיו מה שצריך לעשות אחרי שעשינו את זה בעל פה, להתחיל לכתוב את הטענה והנימוק במסודר. אז בואי נכתוב. טענה, נימוק. בסדר? כאן בהתחלה היינו יכולים לכתוב בניית עזר, בניית עזר, זווית B, F, D, היקפית, שנשענת על BD. בסדר? אפשר לכתוב את זה שעשינו בניית עזר כזאת. אגב זה לא משנה אם ה-F יהיה כאן או כאן, בכל מקרה. זה סתם עשיתי את זה. טענה ראשונה הייתה כזה דבר. אני יכול להגיד שזווית ABD. מותר לי לכתוב שהיא שווה ל-X, אבל זה גם לא חובה. אני אכתוב זווית ABD שווה ל-X, סימון זווית. בסדר? הייתי יכול כבר עכשיו ישר לכתוב שזה גם שווה לזווית BFD, אבל העדפתי לעשות את זה בנפרד. זווית BFD שווה לזווית ABD, בעצם שתיהן שוות ל-X, נכון? המשפט היה זווית בין משיק למיתר. טכנית בבגרות מספיק לכתוב את זה, זווית בין משיק למיתר, אבל אני אכתוב את ההמשך כדי שתזכרי את כל המשפט. זווית בין משיק למיתר שווה לזווית ההיקפית הנשענת על המיתר מהצד השני. בסדר? אז זה היה דבר אחד. עכשיו אני כותב שזווית BOD, מכאן נובע שזווית BOD ששווה לפעמיים זווית BFD המרכזית הזו, זווית BFD פעמיים, אני צריך לעשות את זה אולי קצת יותר ברור, אני אקח את זה בצבע אחר, 2 כפול זווית BFD, שמתי פה בטעות, רגע, BFD, לא משנה, נכתוב כאן כפול 2, שווה ל-2X. המשפט הוא זווית מרכזית גדולה פי 2 מהזווית ההיקפית הנשענת על אותו קשת או מיתר, מה שתרצי. נשענת על
אותו מיתר נניח. מיתר, אם את רוצה אפילו לציין איזה מיתר זה. זה המיתר BD, המיתר הזה, נכון? BD. אוקיי, אז מכאן בסך הכל מה קיבלנו? קיבלנו שזווית BOD שווה, את רואה לפעמיים זווית ABD. כלל המעבר. בסוגם אני יכול לכתוב לך שני הביטויים שווים לשני X. נכון? זה היה שווה לשני X וזה שני X. אז זה כמובן שווה, זה משל א'. אז זה היה א'. נכתוב טענה נימוק. תוצאה גם אפשר להפריד את זה כאן. הלאה. אומרים לי מהנקודה A יוצא עוד ישר המשיק למעגל בנקודה C. שנייה. טוב, עכשיו אמרנו שיש עוד נקודה. המשך ה-BD חותך את AC בנקודה E. המשך BD חותך ב-E, אוקיי. ונתון לך שהם מאונחים זה מה שמצויר. ב' 1 זווית BOD שווה ל-2 DAE. אוקיי, אנחנו יודעים שזה 2X, אז אני צריך להוכיח שזה איכשהו גם כן X, נכון? זה ברור? כן. שאלה איך נעשה את זה. אז קודם כל אני שם לב שאם זה 2X, אז אני יכול לחשב גם את הזווית הזו וגם זו. זה משולש בעצם שווה שוקיים, אלה רדיוסים, נכון? הזווית הזאת אני יודע שהיא שווה ל-180, פחות זווית הראש, חלקי 2, שזה 90 פחות X. נכון? ואז גם זה, שקודקודית, תהיה שווה. ומה שנשאר זה כמובן יהיה X. אז יש לי את הפרוצדורה הזו, נכון? אז התחלנו מזה שזווית BDO היא שווה לחישוב הזה, אחרי שאמרנו ש-BO שווה ל-OD. אז אני אכתוב את זה קודם כל. רגע. מה אמרנו? BO שווה ל-DO. BO שווה ל-DO. רדיוסים שווים במעגל, נכון? אז מכאן נובע שזווית, אז אמרנו, רגע, BDO. זווית BDO שווה ל-180 פחות זווית הראש חלקי 2. את החישוב האמת הייתי צריך לעשות בשני. נכתוב. זה חישוב זווית בסיס במשולש שווה שוקיים. בסדר? ועכשיו אני יכול לטעון שגם AD שווה לזה, ADE. הזווית ADE שווה לזווית BDO שווה גם ל-90 פחות X. בנימוק אני אכתוב זוויות קודקודיות שוות זו לזו, נכון? קודקודיות שוות זו לזו. שכחתי לכתוב סעיף ב'. ב' 1 היה שם? כן. 1. טוב. עכשיו, בנוסף כדאי לציין שזווית AED 90 מעלות. או זה מעלות כמובן בכולם. זה על פי הנתון. הם נתנו לי משהו נתון על המאונחים. BE הנח ל-AC. BE הנח ל-AC. בסדר? עכשיו משני אלה אני יכול להגיד מה האחרון. זווית
DAE שווה ל-X. ואז אני אומר, סכום הזוויות במשולש DAE הוא 180 מעלות. ולכן, זווית DAE, אני אפילו עושה את החישוב, למרות שאני חושב שגם מי שלא יכתוב את זה יקבלו, 180 מעלות, פחות הזווית הזאת של ה-90, פחות הזווית השנייה 90 פחות x, נכון? אני אפתח לזה סוגריים, אני מקבל שזה רק x. בסדר? אז זה החלק הזה. עכשיו הם אמרו לי להוכיח בעצם ש-BOD שווה ל-2DAE, אז אני אכתוב את זה פשוט. זווית BOD שווה לפעמיים זווית DAE, ששוות ל-2x, וגם כן כלל המעבר. הביטויים שווים ל-2x. בסדר עד כאן? אז זה משל ב' 1. עכשיו סעיף 2, נראה מה הם ביקשו. אומרים לי להוכיח ש-BD שווה ל-AD. בואי נראה. כך ירוק אולי. BD זה זה. שווה ל-AD, לזה. יש לך רעיון כלשהו? קודם כל אני רואה שכאן זה X, נכון? הדרך הכי מהירה לפי דעתי זה לציין ש-AO, AO, סליחה, הוא חוצה זווית גם, נכון? אז אם זה X, אז גם זה X. אין מה לשבור פה יותר מדי את הראש, נכון? יש לך רעיון אחר? יש כאן עוד כל מיני משחקי זוויות, נניח זה 90 ועוד x היה יכול להיות. אבל זה סתם כאילו... שטויות בסך הכל. אז נכתוב זווית BAD זווית BAD שווה לזווית DAE, נכון? מה שהיה לנו קודם. DAE שווה ל-X, בנימוק אני כותב, אם מחברים נקודת מפגש של שני משיקים, למרכז המעגל, מקבלים חוצה זווית הראייה. ככה אני קורא לה לפחות. ראייה עם א', בסדר? ואז מה שאני יודע זה ששני אלה זה x'ים, גם זה x. אז אני יכול להגיד עכשיו שזה שווה גם ל-ABD, נכון? BAD שווה ל-ABD. זווית BAD שווה לזווית ABD. ששניהם שווים ל-X, כלל המעבר. זהו, מכאן אני טוען שמה הם ביקשו ממני להוכיח? BD שווה ל-AD. BD שווה ל-AD. אני אישית אוהב לציין כאן שמול זוויות שוות במשולש, יש צלעות שוות. נכון? וזהו, זה כאילו משל. עכשיו אני אדגיש את מה שהם ביקשו. זה היה זה. זה היה השני. ופה היה לנו את זה. מאוד חשוב בסוף התרגיל תמיד להסתכל אם פתרנו הכל ואם הכל מסתדר יפה, אם הנימוקים שלנו היו הגיוניים, ואז להמשיך, בסדר?